בוקר טוב, אנחנו הגענו למלון מייפר בפאפוס קפריסין. אני אראה לכם את החדר שבחרנו. אנחנו בחרנו את החדר המשפחתי, כי בכל זאת אנחנו זוג עם תינוק, אז שיהיה לנו שני חדרים נפרדים. פה בעצם זה המטבח פלוס החדר המרכזי. כאן זה החדר שינה, חדר ההורים. יש לכם ארון, שולחן. פה יש כספת ומדפים, נסדר את הדברים. נראה לכם את חדר הרחצה, ככה זה נראה. עכשיו להדגיש שהכל מאוד מאוד נקי ומצוחצח, במיוחד שאנחנו בזמן קורונה, אז ממש מקפידים פה על ניקיון. תכף נראה לכם איך זה נראה מהמרפסת. המלון מחולק לשתיים, מייפר הוטל, שזה זה בעצם, הוא יותר למבוגרים. יש פה את הבריכה ואת הבר למטה, ויש את מייפר גרדן, שהוא נמצא מאחורה, ושם בעצם יש את הלונה פארק לילדים, ועוד בריכות, ומאוד נחמד. אנחנו בחרנו את זה כי המייפר הוטל הוא ארבעה כוכבים והמייפר גרדן הוא השלושה כוכבים, והעדפנו חדרים יותר גדולים, ואנחנו פשוט הולכים לשחות בצד השני. אז ככה זה נראה. בחרנו גם את הכל הכלול, שלא נצטרך יותר מדי לחפש מה לעשות ואיך לעשות. זהו, תוכלו לראות את הסרטון השני בכתבה על הארוחות, ותצטרפו לקבוצת הפייסבוק שלנו, עזרה ראשונה לטיול המושלם בעולם, הלינק מצורף, ותיהנו במלון מייפר, פאפוס, קפריסין.